אני סמדר יפרח, כותבת ספרי אפייה ובישול, גם לילדים. היום אני רוצה להראות לכם איך אני מכינה סחלב ומלאבי. אז ככה, אני שמה סיר על הגז, מוסיפה חצי כוס חלב, מה שהכנתי מקודם הרבה, אז אני לא רוצה לעשות עוד הרבה. מוסיפה סוכר, מערבבת קצת, זה על להבה גבוהה. בחצי כוס חלב שיש לי כאן, אני מוסיפה קורן פלור, באנגלית קורן סטאז'. על כל כוס חלב, כף של קורן פלור, או קורן סטאז'. אני מערבבת שלא יהיה לי גושים. צריך לערבב את זה טוב, טוב, טוב. בינתיים החלב מתחמם. כשהחלב מתחמם, אז אני שמה את הכוס עם הקורן שלו. וממשיכה לערבב. אני לא מפסיקה לערבב, אני כל הזמן מערבב. אני מערבבת עד שאני מרגישה שהחלב מתקשה ומתחיל להיות לי קשה לערבב. כמעט רתיחה. אם זה ירתח יותר מדי, זה יהיה ממש קשה ואז ייווצרו גושים. ולכן צריך לדעת מתי להפסיק. כשמתחילים להרגיש שזה מתחיל להתקשות, אז אפשר להוריד את זה מהגז. אני עושה את זה לבעלי כל יום. לפעמים הוא אוהב סחלב, לפעמים הוא אוהב מלאבי. זה טעים. זה על אש גבוהה. את הספרים שלי ניתן לקנות באמזון וגם לראות הרבה סרטונים ביוטיוב, גם סרטוני הדגמה וגם כן שאני לבד וגם שאני עם בעלי, שנינו שפים. יש הרבה דברים גם שלמדתי ממנו, יש הרבה דברים שלמדתי מסבתי זיכרונה לברכה. פשוט מאוד תחפשו סמדר יפרח. כדאי לכם לצפות בסרטונים כי יש הרבה מתכונים טעימים מאוד, כמו הקובה הצהובה, הקובה האדומה, העוגיות המרוקאיות, הרייפת, העוגיות המלוכות, דגים חריפים מרוקאים שאני ובעלי הכנו ביחד. מה עוד הכנו? אתה יכול להסגיר לי? בעזרת השם אנחנו מתכוונים לעשות סרטון הדגמה של פלפלים ממולאים גם כן. ועשינו עוד כמה הדגמות של סרטונים. לוקח לזה כמה דקות. אני כבר מרגישה שזה מתחיל להתחמם. מה, אתה רוצה לעשות פלפלים ממולאים? אוקיי. חם! מיאמי, חם! תשימו לב, זה מתחיל להתקשות. שימו לב לערבוב שלי שהוא מתחיל להיות יותר קשה. אני מורידה את זה מהאש, חבה את הגז, עוזגת לכוסית למלאבי. עוזגת לכוס בשביל סחלב. מה ההבדל באמת בין... עכשיו אני אגיד. כשהמלאבי נכנס למקרר בערך 4-5 שעות, 6 שעות, ככל זמן שהוא יותר במקרר, כמה שעות יותר, הוא מתקשה, ואז הוא מלאבי. כשזה חם, זה פשוט סחלב. ככה, אני אביא מהמקרר רק שנייה, אתה יכול להתקרב להראות את זה.
אני הכנתי כבר מראש, תמיד יש לי מלאבי, תמיד יש לי סחלב. ניקח דוגמה את זה, זה חם, צריך להכניס למקרר. אוקיי, בואו נתחיל קודם כל מהסחלב. סחלב, אני מוסיפה לו כמון. קינמון. סליחה, קינמון, סליחה, קינמון. אני מוסיפה לו שקדים, בוטנים, שקדים קצוצים, כל הדברים שאוהבים, וקוקוס. זה הסחלב חם. למלאבי אני מוסיפה סירופ שושנים, כל אחד שם כמה שהוא רוצה, כמה שהוא אוהב, שקדים, בוטנים קצוצים, אגוזים וקוקוס. יש כאלה שמוסיפים ורדים. מה בא לך היום? מלאבי או סחלב? שניהם. אוקיי, אתה יכול להתקרב? אתה יכול לצלם מפה, כאן על המגש, זה לבן, יותר יפה. ים ים. ימי. אז ככה, כשהמלאבי קר, זה מלאבי. כשזה בחוץ, כשמגישים אותו חם, זה סחלב. זה כל ההבדל. איזה הבדל? ומי היה מאמין מקורנפלור מכינים סחלב ומלאבי? תבואו לצפות בי שוב, אנחנו נעשה עוד סרטוני הדגמה. להתראות, סמדר יפרח. ביי.